כ"ג מנחם אב, תשפ"ו, הנושא הגאולה כגלגל החוזר בעולם. רבים הסימנים שהגאולה עיניה אנחנו כל כך מצפים, או על כל פנים אמורים לצפות, הולכת ומתקרבת במהירות. אבל בינתיים עם ישראל מושפל בגויים, ולומדי התורה מושפלים בארץ ישראל. הם מושפלים מארץ תעמולה שקרית, שקרים ודעות כוזבות, ממש כמו התעמולה של הנאצים יימח שמם. ב' מערכת משפטית מושחתת ועוינת. ג' גזרות כלכליות ואחרות בהשראת היועצת המשפטית ומערכת המשפט, שאצלה העיקרון שמחבל עם דם על הידיים לא יפגעו בו בצורה שתפגע במשפחה, באישה ובילדים. מה שאין כן אצל חרדי שבסך הכל לא רוצה ללכת לצבא, שהוא סובר שהוא מחלן אותו. השקר שולט באמת, הסטרא אחרא, צד השקר והטומאה, שולטת בכיפה. וכמו שצפו חז"ל, למשל בסוף מסכת סוטה, בקרוב בימינו בעזרת השם, אם לא נתאמץ יותר מדי לדחות את זה, אם נשכיל להבין שהיום אם בקולו תשמעו, הכל הולך להתהפך. יגיע משיח צדקנו, האמת תתגלה במלוא הודה ועוצמתה. לא יהיו כבר ספקות, כולם יראו את האמת. נכון, אלו ששבויים בקליפות, ימשיכו להילחם באמת. לא יוכלו להודות שהם טעו, ובעיקר אלו שלא יוכלו להודות שהם הטעו. אנשי תקשורת, פוליטיקאים, וגם במגזר החרדי. לומדי התורה יהפכו שוב לנבחרת של עם ישראל. עם ישראל יחזור להיות העם של אתה בחרתנו מכל העמים. וכאן אולי כדאי להמליץ מאוד לקרוא את דבריו של הרב אביגדור מילר בחוברת השבועית תורת אביגדור, בפרשת עקב, גוי אחד בארץ. אפשר להזמין את זה תמורת תשלום של 20 שקל לחודש. כל שבוע יש חוברת. 02-966-5295. איני יודע אם מחלקים את זה גם באזורים שאינם דתיים, אבל הם ישמחו מאוד, אני מניח, לשלוח לכל אחד שיזמין כמה חוברות כדי להפיץ את זה אצל חבריו. בפרשת עקב, דברים, פרק י', פסוק י"ד, אומר הקדוש ברוך הוא, הן להשם אלוקיך, השמיים ושמי השמיים. הכל שייך לקדוש ברוך הוא. אבל מכל מיליארדי הגלקסיות ומיליארדי האנשים שבתבל, במה הוא מתעניין? אומר לנו הפסוק שלאחריו, רק באבותיך חשק השם אלוקיך לאהבה אותם. ואם תאמר, זה לאברהם, יצחק ויעקב, מה זה נוגע לי? כתוב, ואבחר בזרעם אחריהם, בכם מכל העמים כיום הזה. ויבחר יותר נכון. הוא מדבר שם כל כך יפה. מה זה אנטישמיות? איך היא צומחת? איך אנחנו קונים מה שהאנטישמים מדברים עלינו? על האנטישמיות בארץ ישראל הוא כמעט לא מדבר
למעט פסקה אחת שאני אקרא. היה מקרה שאירע בצה"ל, שמישהו שלח מכתב בנוגע לאיזה עניין מענייני הצבא, ובראשו כתב בסייעתא דשמיא, ראשי תיבות, בית סמך ד'. איזו מחאה קמה. הצבא הוציא הודעת התנצלות והבטיח שזו הייתה תקלה, ושהדבר לא יחזור על עצמו. אתם מבינים? בצבא הישראלי אין סייעתא דשמיא, הכל הוא רק כוחי ועוצם ידי. הם לא צריכים את הקדוש ברוך הוא, אלא מסתדרים מצוין בלעדיו. עד כדי כך גדולה היא ההתנגדות לבורא העולם, בכל רחבי העולם, משום שאמיתת מציאותו יתברך, היא הראשונה מבין יסודות האמונה. אז כאמור, גלגל החוזר בעולם. היום, העם ישראל בשפל, הכל הולך להתהפך. נעבור עכשיו לשמוע בתור משל אולי את שיחתו הנפלאה והקצרה של הרב ברוך רוזנבלום מהספר מתוק מדבש. נשמע עכשיו את שיחתו של הרב ברוך רוזנבלום. בספר מתוק מדבש הוא מספר מעשה שהיה באלכסנדריה של מצרים. זאת הייתה עיר שפעם גרו בה הרבה יהודים, גם הרמב"ם כזו לכולם, גר תקופה מסוימת במצרים. הוא מספר שהיה שם אדם עשיר עצום, שהתחתן עם אישה, והאישה הזאת הייתה גרושה. האדם הזה במקורו היה עני מרוד, עשה איזה גלגול משהו, וברוך השם לאט לאט עלה קרנו ונהיה עשיר עצום. הוא אמר לאשתו, אני בשתיים, עושה את הביזנס, אני בא לאכול צהריים, נשב חצי שעה לאכול צהריים, ואחר כך אני חוזר לעבודה. אבל אין ארוחת צהריים בבית, אני לא אוכל כמו הומלס במשרדים, ולאכול נורמלי כמו בן אדם נורמטיבי. אני אשאיר את העובדים שלי בחנות, אני אעשה. כך היה. במשך שנים כך נהג, הדבר נעשה, כל בני הבית ידעו שאבא חוזר הביתה בצהריים, ואוכל עם אמא לארוחת צהריים. ספר שם שיום אחד נוקש מישהו בדלת, בדיוק כשהם ישבו לאכול צהריים, ועומד בדלת, האישה פותחת את הדלת, אומרת שלום, אתה יכול לתת לי משהו לאכול, והוא לא באפל לפי כמה ימים, ואין לי גם כסף, בבקשה אתם יכולים לתת לי קצת אוכל, ככה מבקש העני הזה. האישה ראתה אותו, היא סבירה כולה, ממש ניצה לבנה, כולה, ואומרת לבעלה, תיגש לדלת, מישהו רוצה אוכל, תכבד אותו, תן לו לאכול, לא נעים בו, נשב איתו ביחד, שנשב ליד השולחן, תפנק אותו. ביצור הבעל יוצא, מכניס את העני פנימה, בבקשה, בוא כנס, תאכל, מה אתה רוצה לאכול? גם נתן לו לאכול, אכל חצי שעה, ברוך השם גמר לאכול, נתן לו גם מתת יד יפה, והאיש הזה יצא החוצה. יצא, הבעלים מיפה אותו ואמר לו, אם אתה צריך עוד פעם, תבוא אלינו, תביא ביתך פתוח לרווחה, הקיצור היה מאוד, הוא ידע מה זה להיות עני. אחד שהתגלגל עליו המזל, אז הוא מה שנקרא, יודע את הצד השני של המטבע, אז הוא התנהג פה בצורה מאוד מאוד נחמדה. איזשהו נעל את הדלת, חזר הביתה בחזרה, ואשתו יצאה מתוך החדר, אז הבעל שואל אותה, תגידי, למה אכפת כל כך? ראיתי ששיני צבעים, מה קרה? אז אומרת לו האישה, תספר לך את הסיפור, אף פעם לא סיפרתי לך, אבל עכשיו אני יכולה לספר לך את הסיפור. הייתי נשואה למישהו, אמר לו את השם שלו, היה לנו חיים טובים, רק הבן אדם הזה היה עשיר, כמה שהוא היה עשיר, ככה היה קמצא. היא כל הזמן אמרה לו, אמר, תשמע, העולם הוא גלגל, היום אתה עשיר, מחר אתה יכול להיות עני, אז תדע לך, אין צדקה, הצדקה היא זאת שמצילה את האדם מכל הצרות, אין צדקה. גברת, אל תתערבי לי בעסקים, אני יודע לה את העסקים. ספרת האישה שיום אחד, מי ישבו לאכול צהריים, ומישהו דופק בדלת, כמובן היא פתחה את הדלת. הוא קם מהמקום ואמר, אתה לא מתבייש להפריע לנו לאכול צהריים? תסתלק מפה, אומר, לך לעבוד פרזיט. קיצור שלח אותו מהבית, הוא יצא. זאת אומרת, אני הזדעזעת. מה בן אדם מבקש אוכל? אין לו 20 שקל, שילך לבנות לחם, משהו, מה? שום דבר, לך מפה, הזדעת להפריע לנו לאכול צהריים, להפריע. תכתוב שלט, סגור, אנחנו כרגע בהפסקת אוכל, תכתוב משהו. להפריע לנו, לא הייתי מסוגלת יותר. אמרתי, תשמע, זה ההתנהגות שלך, אני לא מוכנה לחיות אותך יותר.
לא מוכנה. כמו שאמרתי, ככה היא מספרת, כעבור תקופה קצרה, הגלגל הסתובב, הבן אדם ירד מנכסיו, הוא כבר לא יכל להחזיק אותי, ולא אותו, יצאתי לדרכי, לא חלף הרבה זמן. הבעל שומע את הסיפור, הוא אומר, לא הבנתי, ומה את מספרת לי את כל הסיפור הזה? זאת אומרת, עכשיו שדפק מישהו בדלת, אתה יודע מי זה היה? זה היה בעלי לשעבר. הוא לא זיהה אותי, אני זיהיתי אותו. נשאר אותו אני כשהקמת אותו, כשירד מנכסיו, נשאר אותו דבר. זה הכל. איך שהיא סיפרה את הסיפור הזה, היא ראתה שבעלה התחיל לבכות. שאלת, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? חשב שהיא מתרגש מהסיפור, לא רע. ואני רוצה לספר לך, אתה יודע מי היה אותו עני? מי היה אותו עני שבא וגירשו אותו מהבית אז? זה הייתי אני. אני בסיבוב הקודם שלי באתי אל העשיר הזה, ואני אגיד לך את השם שלו, וזרקו אותי מהבית. זה אני הייתי אני. ואז התגלגל המזל, ואני נהייתי עשיר. אני אמרתי שכל עני שבא אליי, אני אכבד אותו ויקבל אותו, אז עכשיו הגלגל יסתובב. ללמד אותנו איך שהגלגל מסתובב בכל מקום ומקום, ללמד אותנו על כמה הצדקה. ברגע שאדם נותן, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו בחזרה. ברגע שאדם לא נותן, הקדוש ברוך הוא לוקח לו את המתנה הזאת. אלה הדברים שמופיע בספר מתוק מדבש. גלגל חוזר בעולם, גם בכסף. אוי לו לעשיר שלא נותן צדקה. אוי לו גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. ובעזרת השם, גלגל הולך להתהפך. האמת היסודית של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא בעל הבית, הוא בחר בנו, הוא נתן לנו את התורה ואת המצוות. אמת זו עומדת להתגלת, והיא הבסיס לגאולה. אבל בעזרת השם, לא רק האמת הזאת תתגלה, אלא עוד הרבה אמיתות אחרות, או יותר נכון, הרבה שקרים אחרים ינוקצו. ואני רוצה לדבר על כמה מהם. א', הממסד הרפואי, החיסונים. לא יודע אם יישארו מהחיסונים אפילו אחד, ואם כן, רק אלו שבאמת ישרתו את הבריאות של האוכלוסייה, ולא את הכיס ואת האג'נדות של ממציאי החיסונים, כפי שקרה בקורונה. תרופות פסיכיאטריות. הפך למכת המדינה, מכניסות מאות מיליארדים לחברות הפארמה, ויותר מזיקות מה שמועילות. כשיגיע משיח צדקנו, כל אלה כמעט ויעלמו, יעברו לתחליפים הרבה יותר טובים, הרבה פחות מזיקים, למרות שלא מכניסים הכנסות גדולות לחברות הפארמה. התברר אז שכל הסיבוכים, למשל, שכל הסיבוכים שהיו בתרופות הפסיכיאטריות נגד דיכאון, שאחרי הדיכאון פתאום אחרי שנה כמה הופיעה תופעה נוראית של היי, התברר שכל זה נגרם על ידי התרופות עצמם, אילו היו נוקטים באמצעים טבעיים, פשוטים, זה לא היה קורה. אבל זה גם לא היה מכניס כסף לחברות הפארמה. ניקח בתור דוגמה את התרופה הפסיכיאטרית, פרוזק. החברה הרוויחה עליה מיליארדי דולרים, והבטיחה שכך וכך וכך וכך, עד שבחקירה פדרלית התברר שהכל בלוף, לא מוכח שום דבר. ואז הם כבר לא יכלו לפרסם שזה בטוח ושזה מועיל, כי זה פלילי, אין הוכחות. מה הם עשו? שילמו $60 מיליון
לפסיכיאטר בכיר ביותר, ועוד סכומים יותר צנועים לאחרים, כדי שהם יערכו כנסים ופגישות וישכנעו את הציבור שהתרופה הזאת היא אידיאלית. והציבור ישתכנע. מחלת הסרטן. כשתתגלה האמת, היא כבר לא תהיה מחלה כזאת מפחידה, משום שהיא באמת היא לא כל כך מפחידה. זה המצאה שלהם, הם רוצים תיכנס לפניקה, תרוץ לקחת את הטיפולים שלהם, כימיים, קרינות, ביולוגיים, הטיפולים שמכניסים להם הרבה כסף. כל מנה של טיפול כימי זה אלפי דולרים. אני אולי הגזמתי עכשיו, לא בדקתי את הנתונים כרגע, אבל סך הכל, על כל פציינט במהלך מחזור אחד של טיפולים, הם מרוויחים מאות אלפי שקלים. ואז התברר שבעצם למחלה הזאת יש פתרונות הרבה יותר קלים, הרבה יותר סימפטיים, שבאמת עוזרים ולא מזיקים. שכל מה שהם המציאו עד עכשיו זה היה כדי להרוויח את הכסף, לא אכפת להם חיי אדם. אני יודע שזה מילים קשות, אבל זאת המציאות. ידוע שחלק מאוד חשוב מכל הטיפול במחלה זה להיות רגוע, להיות שלב, לא להיכנס לפאניקה, והם עושים את ההפוך כדי שירוצו לקבל את התרופות שלהם. הם לא מחפשים פתרונות שהמחלה לא תהיה, כפי שסיפרה גברת שרה חמו, שהיום מדריכה רבים בעניין הזה, שפעם היא דיברה עם חוקר סרטן, שאמר שהוא לוקח דוגמאות מכלבים, שאלה למה כלבים ולא קופים יותר דומים לבני אדם? כי אצלהם יש את המחלה, קל למצוא תאים סרטניים. אז אם כך, תבדקו בקופים, למה אצלהם אין את המחלה? שנמנע את זה בבני אדם. לא. השיב לה החוקר. התפקיד שהוטל עליי זה לא למצוא פתרונות שלא תהיה מחלה, אלא לגלות תרופות חדשות. לא אכפת להם. אדרבה, אכפת להם שכן תהיה המחלה, אז יוכלו להרוויח כסף. דוגמה למשל, מסתבר שיש נושא שנקרא רפואת תדרים. לכל איבר בגוף יש תדר פיזיקלי בהרצים. על ידי בדיקת התדר שלו אתה יכול לברר מה קורה בעבר, אם יש שם איזה בעיה, מה הבעיה. צילום דרך העיניים גם מגלה הרבה על הבעיות. על ידי אותה מכונת ביקום של התדרים, שבודק את התדרים, אתה יכול לבדוק איזה תרופה, איזה ויטמין, איזה תוסף תזונה מתאים לפציינט או לא מתאים. עושה נפלאות. גילו גם חומרים חדשים שעושים נפלאות. למשל, כלור דו-חמצני, לא עכשיו המקום לדבר על זה. אז מה עושה המערכת? כשאתה מתייחס לחומר הזה, הם אומרים לך, זה איזושהי רמאות, זה ריח של אקונומיקה. בזמן הקורונה היה אז תחליף אחר שבאמת היה לו קצת ריח של אקונומיקה, שבזה הם נלחמו הכי הרבה, כי הם ידעו שזה טוב. אפשר הדברים לא כל כך נלחמו. והמכשיר עצמו, רגולציות מאוד קשות, זה כמעט פלילי להביא אותו.
כי כך הם אומרים בעצמם, זה מסוכן. אנשים תמימים יבטחו במכשיר הזה, שאין לו שום הוכחות מדעיות בשיטות הטיפול שלו, וימנעו מללכת לקבל את הטיפולים מצילי החיים, כלומר הורגי החיים, שאנחנו מספקים לאותו תמורת רווחים גדולים. הם אומרים את האמת. חבל שיקחו את הטיפולים של המכשיר הזה, כי הם יפסידו את הרווחים. קצת הם צובעים את זה בצבע אחר. וגם יש סכנה של קרינה. מסתם כמה מיליארדים פחות מהקרינה שאתם מרביצים, שכנראה יותר מזיקה מה שמועילה. היום המערכת משמיצה כל מה שטוב, ולא מדברים כבר על זה שהיא לא מנסה למנוע את המחלה, ויש הרבה דרכים למנוע. ב' השקר הבא, הרבנות הראשית, ועיקר נושא הגיטין הפסולים בהשגחת בן גוריון וארגוני הנשים הרפורמיות. אוי לו לדיין שלא ישכיל לחזור בתשובה ולהודות על האמת בעוד מועד. יהיה לו בושות גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. ג' צניעות של נשים, כולל חרדיות. יגיע המשיח, הוא, אולי הסנהדרין, יקבעו את גדרי הצניעות. ואם הם יחליטו שהפאה הנוכרית אסורה, שצריך ללכת עם מטפחת, אז זה מה שצריך לעשות. אבל יהיו כאלה שלא יוכלו לבלוע את זה. אני מקווה שלא. בוודאי החרדיות המודרניות, אבל אולי גם החרדיות. ואולי בעיקר אלה שהריצו את הפאות והתעלמו מכל הבעיות. ודרך אגב, זה יכול להיות אחד הפתרונות לבעיית הסרטן. כפי שראינו בתקופה שהנשים החרדיות שרפו את הפאות שלהם כשהתברר שהן מכילות שערות של עבודה זרה מהודו, בהוראה של הרב אלישיב. ואז יש עדויות ברורות שבמחלקות הסרטן היו הרבה פחות נשים חרדיות. ד' זלזול בבתי הכנסת. בית משכנו של הקדוש ברוך הוא, בוודאי כל עוד אין את בית המקדש, בית מקדש קטן. שיחות חולין, אפילו באמצע התפילה. גם לא בתפילה, בבית הכנסת זה בעיה לדבר. ידוע שמייחסים את זה שקהילות אירופה הושמדו בשואה בגלל שזלזלו בכבוד בית הכנסת. קהילות עדות המזרח לא נפגעו, ואפילו במקום שהגיעו הצוררים בצפון אפריקה, לא שלחו אותם ברכבות לאושוויץ. וגם זה ייתכן שיכול להיות התרופה למחלה, כמו שאמר האדמו"ר שמעון מללב,
שמעון בידרמן מלילב, כששאלו אותו, מה עושים עם הבעיה של המחלה? הוא אמר, אני יודע, לא לדבר בתפילה. יהי רצון שכל מערכות השקר יתנפצו, שכל אחד ואחד, כולל מהציבור החרדי, יזכה לחזור בתשובה ממה שהוא צריך לחזור בתשובה ובזמן, ושנזכה כולנו במהרה לאור הגאולה. כל טוב, ברכה והצלחה.